שלום. שלום יובל. כן. שלום, רצינו להציע לך לשדרג את חבילת התקשורת שלך חינם ולקבל מחשב לוח טאבלט מתנה. טאבלט מתנה? כן, מתנה, שתצטרך לשלם עליה בכל חודש בתקווה שלא תשים לב. כללי המשחק השתנו. הרשות להגנת הצרכן חייבה חברות תקשורת ב-5 מיליון שקלים בגין הטעיה זו. הרשות להגנת הצרכן ולסחר הוגן נאבקת גם בחברות התקשורת. Dame slow me stop.